והתמודדות לא פשוטה בכלל. איך יוצאים מכל הדבר הזה? איך יוצאים כבר מ-2000 שנות גלות שאנחנו זועקים כל כך לבורא עולם? אומר בורא עולם, יש רכבת, רכבת שתיקח אתכם עד לבית המקדש. הבעיה היחידה היא הכרטיס, איפה קונים כרטיס? אומר רבי שמעון בר יוחאי, על ידי לימוד הזוהר הקדוש, עם ישראל יצאו מהגלות. איזה עוצמה, איזה הבטחה. על ידי לימוד הזוהר הקדוש, בזה אתם תצאו מהגלות. ולכן, בחסדי שמיים, עכשיו הארגון הקדוש, בחגבי הסלע, דואג לנו להתאחד ולהתלכד, ולסיים למעלה מאלף פעמים את הזוהר הקדוש עד ערב פסח. איזה עוצמה. שיהיה בעזרת השם סיעתא דשמיא מרובה בפרויקט הקדוש הזה, ושכולנו ניטול חלק, נחלץ חושים, לקדש את שמו יתברך, להגדיל תורה ולהאדירה, שכל יהודי יבוא לבורא עולם ויגיד לבורא עולם, יש לי כרטיס, קח אותנו כבר, אנחנו מאוחדים, אנחנו מוכנים, אנחנו רוצים להתגאל במשרד הזה. במרת נפש עבדך המיוסרים בצל ידיך יחסו בניך המדוקאים עיניך אליך יסברו בתחנו נפה אליך ידברו אנא השם הושיענא אנא השם הצליחנא אנא השם